דמיינו לעצמכם עכשיו הולוגרמה תלת מימד של הילד או הילדה שלכם בעודם בבטן אימם. אפשר ממש לגעת, או לחילופין מכשיר שיגרום לעברים לראות. נשמע פנטסטי, נכון? מה שיותר מלהיב מזה היא העובדה שהדברים האלה קורים כבר עכשיו, או לפחות נמצאת בידינו הטכנולוגיה שתאפשר לנו להנות מהם כבר בעתיד הלא רחוק. רומי נוימרק מביאה את החידושים הטכנולוגיים המרגשים יותר של עולם הרפואה הישראלי. העיניים של עודד בשארי, בן 40 מירושלים, הן הכלב שלו, וישר. אם היו אומרים לי ליום אחד יש לך אפשרות להגשים את החלום, הייתי אומר, אני רוצה לראות את האנשים שסובבים אותי. מין? עודד? בוא מימין? אוקיי, עכשיו בוא תעמוד מול המקרר משקעות, במדף בגובה העיניים שלך. אוקיי. אתה שומע את הצבעים? כן. איזה צבע זה? זה אדום. נכון. בשארי נולד עיוור, הוא טכנאי קול במקצועו, וקול זה בדיוק מה שיכול לעזור לו להגשים את החלום. אני עדיין לא יכול להגיד לך תכלס מה זה אדום, כי אין מה לעשות, מי שלא ראה, לא ראה. ומה הצבע של הבקבוק שמשמאל הבקבוק הירוק? כתום. יפה מאוד. המצלמה שמורכבת על משקפי השמש של עודד מתרגמת צבעים לצלילים שאותם למד ושינן מראש במעבדה. יש איזושהי התאמה אינטואיטיבית שיש לנו בין העולם הצלילים לעולם הראייה. איזה צבעים אתה שומע? בצבעים שונים למשל, אנחנו נותנים כלי נגינה שונים. אם הוא שומע חצוצרה, הוא יודע שזה כחול. אם הוא יודע קול של בן אדם, הוא יודע שזה לבן. אם זה שחור, אין שום צליל. אם זה אדום, אז זה יהיה פסנתר, וכו' וכו'. My name is Neil Harbison. At the age of 11, I was told that I couldn't see color. And for the last 10 years, I've had this antenna attached to my head that allows me to hear the frequencies of color. So it's a direct transposition of light into sound. It's like a new sense. ניל הבריטי התגבר על לקות הראייה שלו בטכניקה דומה. הוא השתיל בראשו מצלמה שמתרגמת את תדרי הצבעים לתדרים של קול. מבחינתו, הוא כבר רואה צבעים. מה אתה יכול לספר לי על הפנים של ניקולס? יש לו זקן צרפתי. אבל בירושלים לקחו את זה צעד אחד אמיץ קדימה. כבר בשלב הראשוני של הניסוי, כל הנבדקים הם עיוורים מלידה. ואיך הזקן של ניקולס שונה מהזקן של הדמות הזאת? אצל ריצ'רד הזקן הוא על כל הפנים. יפה מאוד. עיוור יהיה לו מצלמה, הוא יסתכל עלייך, וידע הדבר ראשון שאת בן אדם, והוא אפילו יצליח לדעת האם את מחייכת, האם את מופתעת, האם את עצובה. למרות שהנבדקים רק שומעים את הקולות, הם למעשה יכולים להנות מחדות ראייה שחוצה את סף העיוורון. רק בזכות התרגול, בלי אף פעולה פולשנית. איזה מהם אתה רוצה? את הירוקים. אוקיי, אז בוא תושיט יד לתפוח הירוק. וזו אולי הדוגמה הטובה ביותר לחוצפה הישראלית, או הראייה האחרת, הרחק מהקופסה. זו שמעמידה את ישראל שוב ושוב בראש טבלת הפטנטים, גם בתחום הציוד הרפואי. יפה.